של עד המוות. כאילו, שאתה חושב שהגעת למוות, תעשה עוד 20. עבודה, אז אתה עד המוות. כאילו, עכשיו מתחילים, ואתה מסיים עוד איזה דקה וחצי. תמשיך. יש לך. באנו לגולג'ים בתל אביב, עכשיו היינו בשרונה. לא נתנו לנו להיכנס, הם רוצים הם לא נתנו לעשות כניסה חד פעמית לשרונה. כבר עשינו, תראה, קנינו כבר ארוחה לפני אימון, ועכשיו צריך למצוא חדר כושר אחר כדי ללכת להתאמן בו. בואו נראה מה נמצא. חדר כושר באמת מטורף הגולג'ים. גם הרמתי את המשקולת של 150 קילו, הוא ישים לכם תמונה פה. תמונה חרא אמנם, אבל הוא ישים. ועכשיו אנחנו רוצים לחפש חדר כושר אחר ללכת להתאמן בו. מקווה שנמצא. סתום את הפה שלך. הנה הגולג'ים. רצינו ללכת אליו. אין, הם לא מסכימים כניסה, לא מסכימים כלום, לא מסכימים מצלמה. עכשיו אנחנו הולכים לחדר כושר בית של שון. כנראה חדר כושר פחות טוב, אבל קבענו ולוג, אז אנחנו הגענו לחדר כושר הפחות, טיפה פחות מגולג'ים. אל תדבר ככה על החדק הבית שלי. הנה האורח שלנו היום. הוא עשה שבוע שעבר אימון עם אורד. בחור כזה, אני כאילו גדול, אז הוא כזה, יותר גדול. והוא אמר שיש שיטת אימון מיוחדת, אז אנחנו נפרגן לו, ונעשה את שיטת אימון שלו. נעשה 2 תרגילי חזה, כמו שהוא אמר, ו2 תרגילי גב. הוא יוביל את האימון, אני אראה אם אני יכול לעמוד בו, אני מאמין ש... בטח שכן. ברור שכן. אנחנו מתאמנים כמו מוזרקים היום, בקיצור. כן. רק שאורד הוא לא מוזרק. תגיבו פה למטה אם אתם חושבים שכן או לא. זה מחיצת חזה. במכונה לא יודע מכמה נפלאה, אתה תתאים לה ממש טוב כי היא כזאת גבוהה. כן, היא גבוהה. אני צריך להגביה טיפה. נכון. ויאללה, אנחנו עושים פה... רגע, איך אתה רוצה לעבוד? כאילו נגיד 4 סטים? לא, 3 סטים. אוקיי. של עד המוות. כאילו שאתה חושב שהגעת למוות, אז אתה ממשיך לעזור לי? אתה ממשיך לעזור לי או שלי? כן, עוזר לך גם, ואז עוד חצאים, ואז רסט פוז, בוא נגזים. יאללה. אנחנו באנו להתפוצץ, שיהיה לי ציצי כזה בסוף. בדיוק. יש לזה יתרון מגניב, כי אתה בא לאימון ואתה לא יודע כמה חזרות אתה עושה. אין לך 12, 15, 10, 12, כל השטויות האלה. אתה זורם והפרוגרסיב אוברלואוד שלך היא בידיעה שאתה בא לאימון, שכל אימון אתה דופק אחוש שרמוטה, אימון אחוש שרמוטה, והשיפור שלך בא כבר אוטומטית. כן. אתה לא סופר, אתה לא אומר, רגע, שפעם שעברה... הקשל פשוט מתארך לי יותר. עכשיו, הרסט פה שהוא אמר זה כאילו לעשות את זה, לעצור, רסט, אתה עוצר וממשיך. בדיוק. יאללה, אז בוא נעשה ראשון חימום. אני ממש אהבתי את הרעיון הזה, ואני ממש מאמץ את זה לאחרונה, וזה בזכות אורד, בזכות אורד. אתה קצת יותר מגודל ממני. לא, האמת שזה טוב, ככל שבנתיחה יותר גדולה זה טוב לנו. כן. אמא. יש פה אווירה שונה מחדר כושר אמיתי, אתם יודעים? כאילו, זה חדר כושר מצוין אמיתי, אבל הוא מוזר כזה. כן, הוא חמוד. אין מוזיקה. כולם עושים אירובי. אתה לא שם אוזניות וכאלה? אנחנו נשים. תכף. איפה הטלפון? עוד פעם הבאתי את הטלפון. אתה יודע שעשיתי סרטון בחו"ל, בדיוק אכלתי מלפפון חמוץ. מה עשית? אכלתי מלפפון חמוץ לפני שצילמו אותי לחדשות באוקראינה, והיה לי קול כזה, ממש דפוק. מה? צילמו אותך לחדשות באוקראינה? התלהבו ממני רצח. טוב. עבודה. עבודה, אז אתה עד המוות. כאילו, עכשיו מתחילים, ואתה מסיים עוד איזה דקה וחצי. גם לא מעניין כמה חזרות, זה לא משנה. אתה מבין, אתה נכנס לסט, בידיעה שאתה לא יודע כמה חזרות אתה עושה. אתה עושה את המקסימום שלך. ואז אתה לא חושב, אוי, נשאר לי עוד 2, אוי, לא, נשאר לי 10, אז בוא נפמפם מהר את הראשונים. כל חזרה היא בצבע. כל חזרה היא מושלמת. עכשיו הוא מתחיל להאט, אני אומר, טוב, הנה, אני כבר אכנס למצב של עזרה. אבל הנה, לא צריך עד אוי. עכשיו יהיה לו איזה 7 איתי. אימא'לה. או 5 איתי. יאללה. עוד 3, יא זין. 3 מלאים. לא, יש לך עוד, יא אבל. תן לי קטנים, חצאים. עוד 5, כן, עוד, כן, זה הקטע. כמו מוזרק. 2, כמו מוזרק. 3, תחשוב שיש לך מזרק. כן, בדיוק. עוד 2. בוא נעשה רסט, יאללה, 10 שניות רסט. חכה, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, גש. שלישייה. עד חצי, 2. ביי. איזה דרופסט, אתה כבר עשית רסט וזה, יאללה, מספיק. יופי, ככה עושים מוזרק, אתה יודע איך לעבוד, מה אני מלמד אותך? דרופסט זה, מורידים כל פעם 25%, יש דרופסט 3, דרופסט 2, אתם מוכרים כמה אתם רוצים בתחילת הסט. מעניין ה-25%, מעניין. אני אגיד לך מה אני ממש אוהב,
להוציא מספרים לחלוטין מכל מה שקשור באימונים, בתזונה, בהכל. קלוריות, לא לחשוב כמה קלוריות, זה לפעמים לא כזה מדויק. לא, אני עכשיו אוכל אינטואיטיבי מאוגוסט. זהו, אינטואיטיבי ואוכל איכותי, ואותו דבר גם באימונים. אני רוצה להתאמן לפי מה שהגוף שלי מרגיש, ולתת מקסימום, תמיד. זה ככה, זה כאילו... זה הכי כיף. כי כל הקטע הזה בפיתוח גוף סבבה. בהכנה תהיה הכי מדויק בעולם. נכון. מספרים, הכל, אובססיבי. ברגע שאתה לא בהכנה, אתה אוכל אינטואיטיבי, הגוף שלך יודע כמה אתה צריך. נכון. זה לא משנה. נכון. זה ממש לא משנה, אם אתם יודעים לאכול טוב, לאכול איכותי, להתאמן איכותי, אתם לא תהיו שמנים מפירות, ירקות. בדיוק. פחמימה טובה וחזה עוף או חלבון טוב. שמע, אני לאחרונה חזק רצח על הפירות. וואו. אני חי על זה. אני אוכל תפוזים, בחיים לא הייתי אוכל תפוז. זה כל כך טוב. זה מוזר זה תפוז. ירקות אתה אוהב? כן, אבל ירקות זה לחתוך, וזה... לא, אין לי כוח. טוב, אני עושה סט אחד בלי מוזיקה, ואז הבאים אני אעשה עם. אני גם אשים, אני צריך את הפאוור שלי. טוב, אני שם יחסית כבד, יאללה, כמוך. אני שם, טוב. זה לא היה כמוך, זה היה קצת פחות. קצת פחות. כן. יאללה. כן. זה קשה, זה מכונה כבדה. וואו, כן, ממש. אומייגוד. אחרי הסט ראשון אני כבר מרגיש את החזה. עשינו מלא חצאי חזרות. יאללה, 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 יאללה. עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. יופי, תמשיך. מעולה, מעולה, זה לא קשה, תמשיך, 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 תמשיך. עוד, עוד, עוד. עוד לא קרוב לקשב, תמשיך. תמשיך. יאללה, יאללה. אמא. תנשום, תן 3 קטנים, קדימה. יפה. 2, עוד 1, עוד 1. יפה, 10 שניות לנוח, יאללה. 2, 3, 4, 5, 6, אחרי הסט אתה אומר, למה אני עושה את זה לעצמי? 8. אבל אז זה כיף. אתה רוצה חזה עצום, יאללה, 9, כנס. 4 קטנים, קדימה, אני עוזר לך, תן. תן. 1. יופי, מלא, מלא. חזק, חזק, חזק. עוד 2, תן. 1. יפה, יפה, יפה. יש לך עוד טיפה? קוסום. זה סט ראשון, חברים. הגענו בסט הראשון לכשל אמיתי. בדרך כלל אנשים עוצרים הרבה לפני כשל. תנסו באמת, אם אתם רוצים להגיע לתוצאות ממש טובות, אתם צריכים גם להגיע לכשל וגם לנהל את המערכת העצבית שלכם נכון. אז לא כל אימון הוא כזה, אבל לפעמים לדחוף לקצה זה ממש טוב. זה מעניין להגיד, לא כל אימון הוא כזה. לא כל אימון. זה האימון השני שלי בחיים שהוא כזה. נראה איך אני מתאושש, כי הקודם לקח לי 3 ימים להתאושש. כן, קודם כל, אני מעדיף תמיד לעשות את זה במסה, שיש לגוף שלי אנרגיה להתאושש ממנו, בחיתוך תחרותי בחיים לא הייתי עושה איתך אימון כזה. אין סיכוי. וגם, אם אני עושה אימון כזה, אחרי זה אני אנוח מחזה נגיד לפחות 3 ימים. 3 ימים. תנו את ה-48-72 שעות שלכם. בדיוק. שוב מספרים, אבל... מספרים. אני איש אנלוגי. כן, אני מנסה להימנע, סתם כי אנשים לא אוהבים מספרים. אתה רוצה לשמוע משהו שאני חושב? אני כבר נגיד, לא יודע, מאוגוסט עד עכשיו בערך דצמבר, עבר איזה 4-5 חודשים, אני לא שוקל אוכל. עכשיו... מה טוב? אני לא שוקל אוכל, לא כלום, פשוט אוכל אינטואיטיבי. עכשיו, למה אני חושב שזה טוב? כי ברגע שאתה שוקל אוכל ואתה יודע כמה קלוריות נשאר או כמה מאכלים נשאר לך, הגוף שלך משחרר קורטיזול. קורטיזול מפרק שריר. אז אני עושה תהליך הפוך, אני פשוט רגוע עם האוכל ואוכל כמה שאני רוצה. בדיוק, רגוע, ולדעת בערך מתי אתה אוכל. אתה יודע מתי אתה צריך. אתה יודע כבר, אתה מבין כבר לבד, כי מאז התחרות האחרונה אני לא אוכל ארוחת בוקר. כאילו, אני לא קם בבוקר וישר אוכל, הארוחה הראשונה שלי תמיד ב-12. תמיד איכשהו ב-12. גם אצלי. כל בוקר אני קם ב-6, אוכל ב-11, 12. כן, זורם איתה. אחרי התחרות אתה כן משתגע, אוכל מלא, נהיה שמן, שם אתה בכלל לא אינטואיטיבי. אחרי שאתה מתחיל ללמוד את הגוף, אתה נהיה נורא אינטואיטיבי ואתה אוכל כמו שצריך. נכון. זה הטלפון שלי. 3 with me. תשיגו לכם ג'ימברו או חברה שיעזרו לכם באימונים. מה, רסט? רסט. 10 שניות. יאללה, נעשה את אחרון לתת לו. יאללה, בוא ניתן עוד 4. חצאים גם טוב לנו. חלק המוערך. למה לא? למדנו לאחרונה.
אוי, איזה יופי. די. עוד 2. אוי. 1. אני מושך. 2. ככה מתאמנים! לא, בלי לטרוק, בלי לטרוק. טוב, טוב. אני עכשיו בגאד מוד, ואני לא יכול לשמוע אותך בכלל. אנחנו עושים פה 3 חזרות, 3 סטים. חזרות באמת כמה שרוצים, עד שמגיעים לכשל. לפעמים לעבוד אינטואיטיבי זה ממש טוב לגוף, כי שוב, כמו שאמרתי, הקורטיזול מאוד עוזר לנו להיות יותר רגועים. יש דופמין, יש קורטיזול. דופמין מאוד משרת אותנו, קורטיזול פחות משרת אותנו. גם עם האוכל וגם באימונים. פשוט תהיו רגועים ותתאמנו טוב, תתאמנו חזק, אתם תהיו טובים. אין סיכוי שלא. יהיה 100%, יאללה. לאט. חזק. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. תן, תן, תן. לאט, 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 לאט. רגע. טיק, טק. טיק. 4, 3, 2, 1. 4 חזרות קטנות, קטנות, קטנות. יאללה. 1, יאללה. 2, תן, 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 תן. עוד אחד, עוד אחד. סתם דוחף לו עוד. יא בן כלב. לא זז, לא זז. קרחת, קרחת. בולד, בולד. אתם יודעים, בקטגוריה שאני הולך אליה במן פיזיק, אז אחד הפרמטרים, אחד הפרמטרים זה שיער ופרצוף יפה. עכשיו הייתי באחת התחרויות ואז השופטת אחת באה אליי באוקראינה, היא עושה לי, אתה יודע שלא ניצחת רק בגלל הגוף שלך, ואני כזה, וואו. ואז אמרתי לה, היא אמרה לי, לא, זה בגלל שיש לך פרצוף יפה. אמרתי לה, תודה, מחמיא. וואו. היא באה לי, אחי. נו, אני זוכר, גם לי, לא אמרו לי, אבל אני זוכר שהסתכלתי. גם לי לא אמרו. גם לי לא אמרו. לא, הסתכלתי על הפרמטרים, בהתחלה, שרק התחלתי, זה אמרתי, מה, אני אעלה וזה. נכון, חיוך, שיער, פרצוף יפה. באחד הסרטונים שלי אני גם אומר את זה, שבטח על זה אני אפול. כמה שני יכול, כמה שני יכול, תסחוט, תסחוט. יאללה. תן. תן לנו, תן לנו. חזק. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. רק כזה, רק מהכזה, תדחוף. יאללה. טוב. תן לי כף על פנים. רציתי לדעת אם הייתם. לפנים, לפנים. כמו האגרופים שהוא מקבל באגרוף. אי אפשר זה באמת, זה חדר כושר רגוע, אי אפשר באמת. תן לנו, תן לנו. הלאה, הלאה. עוד 3. 1. 2. חזק, חזק, דחוף, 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 לבד, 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 יו. וואי, זה... מצוין. עכשיו, בגלל שעשינו חזה, אנחנו ישר עכשיו נעבור לגב. אנחנו נעשה חזה, גב, חזה, גב. נכון. כדי לא להתיש את החזה. החזה עכשיו קצת מותש, כל העצבים והדם מוזרם אליו, ועכשיו נזרים לגב. You got it? Let's go. יד יד או together? together. באמת? יד יד זה 4 שעות עכשיו. אוי, זה קצר. זה הבעיה באנשים שהם מעבר לגודל של בן אדם נורמלי. שום דבר לא מתאים להם. שום דבר. ואני, מתאים לי. זה אפילו קצת... זה... הוא באמת אחד המכשירים הכי כיפים בעולם. חוץ מהכאבים בצ'סט שזה עושה. אבל זה סביל. לא כזה נורא. אתה יודע, אני אגלה לכם עכשיו סוד באמת אמיתי. שאמא שלי הגיבה על הסרטון שהעלינו עם הבאדי בילדרים נגד מתאגרפים. והתלהבה מכל אחד שעשה, היא כזה, וואו, זה סוס, וואו, הוא ענק, וואו, הוא מטורף, גם עליך היא אמרה. ואז היא אומרת לי, וואי, שוני לה, פעם הבאה, תעשה פאמפ לפני, שתהיה גם אתה כזה מנופח, גדול וזה. אמרתי לה, אמא, זה הגודל שלי. כולם לא אנושיים, זה הגודל שלי, אמא. ואמרתי, תקשיבי, אני אולי טיפה יותר גדול מבן אדם ממוצע, אבל ביחס למפתחי גוף, אני כאילו, בסדר, מקום 5, כמו שלקחתי בכל מקום אפשרי. אתם יודעים מה יפה, אבל... איזה עצוב. שהוא אומר שהוא הפסיד ובכיף עכשיו, כאילו, זה סבבה, אז אני פחות, אבל אני אעשה משהו אחר שאני אהיה יותר טוב בו. זה ממש סבבה. כן. כאילו, אני... שוב אמרתי לך, אין טעם להיות בסטרס, כמו עם האימון. אחי, תעשה את האימון הכי טוב. עשית הכי טוב, שאתה יכול לעשות יותר טוב? לא. יופי, זהו. צודק. יש אנשים שנולדים בגודל הזה,
ובאמת, אין מה לעשות עם זה. אין מה לעשות, זה באמת גנטיקה פלוס עבודה מאוד קשה. לא אומר שאתה לא עובד קשה, כן? נייס. איי! אני עושה שתי ידיים, תעזוב אותי בשקט. איי! הלאה. 5 שניות. 4, 3. רק יד אחת. אני פה לא, אני יושב. ביי. תביא כיסא. וואו. איי! אני... וזה רסט פוז. זה היה מאוד מגעיל. יש שנייה. שלוש, 4, 5. ביי. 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 בוא קורבן. רגע. היה לך טוב? היה כיף. כל כבוד. אז מה עכשיו, אתה רוצה להתמקצע יותר באגרוף, קבל מכות? כן, זה כיף לי ממש, ותמיד רציתי לעשות אגרוף בחיים שלי, תמיד. הייתי בג'ודו, ב-MMA, בכל מיני שיט כזה, אבל לא לקחתי את זה רציני אף פעם. ואז אח שלי קטן. כן. כן. הוא מטורף. הוא טוב, מניאק. ממש. אתה יודע מה עשית איתו? לא, ראיתי אותו שהוא מסביר לך את הזה. באגרוף איך אני נותן לך לראות מה זה יפות. כן. הוא אומר שהוא לא הולך יותר תחרות בתוך הגוף עכשיו. מה שאני חושב זה שיעשה עכשיו 2 מסה, ואז הוא ילך, כי הוא אף פעם לא עשה באמת 2. הוא עשה רצוף. וכל הקטע פה, במיוחד בטבעי, הוא משתפר ממש לאט. ואתה צריך, נגיד אני עשיתי עכשיו, אני כמעט אעשה 3 שנים מ-2022 ל-2025, ואולי אני אעלה 2-3 קילו שריר. אז צריך לעשות מסה ארוכה כדי באמת לגדול. נגיד תחרות קודמת שקלתי 83, עכשיו אני אשקול לדעתי 86-7, שעכשיו אני 110, 2, אני 110-2. נו. לא, סלם, אני אעזור לו. יאללה. נו. הלאה. יאללה. תן, סחוט. תמשיך. יש לך. תמשיך. ביי. 5 שניות. 4, זה מה שנקרא 3, צ'אנק ווליום, יש לזה שם. 4. קדימה, זבל. זה צ'אנק ווליום. גם אתה זבל, שחק. יאללה. אבל הוא צודק, בואו נקרא לזה ג'אנק ווליום. או ג'אנק, אם אתם רוצים. שחק. 2, 1, אחרון. יפה. שחק זה כדורגל רצח. אחרי זה אני הולך לשירותים להזריק. ודאי. הבאת מזרק? את האמת שעכשיו אני לוקח רק טסט 7,500. רק טסט אתה? כן. אתה רק על טסט? אני לא מאמין. אני לא לוקח כלום. אל תיקחו גם, אל תהיו טיפשים. אני לא לוקח, אל תשמע. שמע, אני עושה בכלל קיטו. כל זה קיטו. אתה יודע משהו, מישהו הגיב לי משהו יפה פעם. נו. בטיקטוק, שממש אהבתי. מישהו כתב לי, זה מה שנקרא גנטיקה מסריחה, אבל עבודה קשה. עבודה קשה, הוא החמיא גם. אהבתי את זה. הגנטיקה זה לא הוא השם, העבודה זה כן הוא. זה אהבתי. אהבתי את זה, אבל זה תירוץ. כן. כאילו זה טוב, יש לי גנטיקה גרועה. דווקא הייתי בטוח שיש לי גנטיקה מטורפת כל החיים שלי. אני אגיד לך מה, אתה פשוט משווה את עצמך למטורפים. כן. משווה את עצמך פה לכל בן אדם בחדר כושר. אני הכי גדול פה, תמיד, בחדר כושר הזה. אנטיל. עד שאתה באת. סתם לא, אבל באמת. לא, באמת, מה? אמיתי? זה כמו סתם דוגמה סטף קרי, 1.90 מטר. בחיים אמיתיים הוא גבוה רצח. במגרש כדורסל הוא פיצי. למה? היי, מעניין, דוגמה מעולה. וואו, דוגמה טובה מאוד. אז הוא לא פרי גנטי בקטע של הגובה, אבל הוא עבד קשה. וואי, דוגמה מעולה. יש לו שוט הכי טוב שאפשר. דוגמה מעולה, אהבתי רצח. 4, 3,
טוב, מגיע ממש לזה שלי, והולך. עוד אחד. 5, 4, 3, 2, 1, דלי. 1, 2, שעה. מן. עוד אחד אחרון. קטנים. 1, 2, אחרון. מצוין. וואי, נפלטתי. בוא אני לא עוזר לך, יאללה, תעשה אחרי זה 5 חצאים וזהו, ביי. בדיוק 2. תקבץ חזק. עכשיו חצאים, 5 חצאים, סיימת. 1, 2, 3, פרצוף טירוף. 4, אחרון. זה מעסיק אותך, אה? יואו, איזה מכשיר טוב. כן, הוא מדהים. זה קצת גיינו. עוד 4. תן לנו. 2. קטנים, יאללה. עוד אחד. יפה. איזה זין. נוחה 5 שניות. כן, אני מבין. יאללה, שחק, תן לנו 5, סיימת. 2, 3, פחות כתפיים. שחק. עוד אחד. אני באמת, אבל בלבטים באמת יש סיכוי שם, אני לא יודע מה הרמה של האנשים. תפסיק, אתה מניאק, תפסיק. הוא צוחק. איזה סיכוי, אין סיכוי, איפה? שם זה כאילו כולם ברמה מאוד מאוד גבוהה. ראיתי את כאילו, אני בדרך כלל מסתכל על הקטנים, הנמוכים, סליחה. הנמוכים הם ממש כאילו... הם דחוסים. אבל אתה לא צריך להיות דחוס באמן פיזיק, ממש לא. ממש לא צריך להיות דחוס באמן פיזיק. להיות גבוה, מרשים ומשולש. זה מה שאתה צריך. וזה מה שאתה. אם הייתי לא נפצע... ריבוע, בוא'נה, החזה שלך חוש שרמוט הריבוע. אני חושב שזה השיר מאוד חלש אצלי. באמת? כן. יש לך שדיים כאלה כמו שלי. כאילו כמו... כן. תכף נוריד חולצה, תסתכל. תן ביקורת, אני אוהב את הביקורת שנותנים עליי. גם הוא אומר שיש לי רגליים כמו בול עץ. הוא אומר שהן מכוערות. מוזרות? למה? איך הוא אמר? מה, למה מוזרות? זה רגל ענקית, הברך ענקית. תראה את הברך. עכשיו זה ברך שצריכה להחזיק 200 קילו. יש אנשים מסוימים שהם כאילו בנויים כזה. הוא אומר שאני לא אסתטי. הוא אומר שאני פשוט גדול כזה. מי אומר? אתה? הוא בביקורת עליי. זה לא טוב. יפה. לא, זה טוב. נגיד שהחמיאו לי לפני התחרות, זה עשה לי לא טוב. אמרו לי, וואו, הגעתי איזה חודשיים לפני התחרות, ממש חטוב. היה איזה מפגש של WNBF, אז אמרו לי, וואו, אתה נראה ממש טוב וזה, איך אתה ככה אנרגטי וזה, ואז אמרתי כזה, אוי, מה זה אומר? כי הייתי בלי מאמן, אני יכול לאכול יותר, אני לא יכול, אתה כולה בכלל בלבטים. בגלל זה הפעם אני כן חושב על מאמן. אתה לא יודע מה... אני זוכר שדיברנו על זה, שעשית מלא אירובי. מלא. אני לא חושב שמישהו יכול לעמוד בזה. אמיתי, לא בקטע של שחצנות. זה ממש מגדיל לי את היד. תראו, זה כמו גידול. אוי, האמת שכאילו, אני אגיד לך מה. אם כבר אנחנו עושים דיבור בילדינג, הכתפיים, ידיים שלך ממש משתלטות על החזה. בגלל זה אתה אומר שהחזה שלך פחות טוב. הוא יחסית טוב ותשים אותו על בן אדם אחר, נראה טוב, פשוט הכתפיים ממש... כתפיים, ידיים, פי 4. אבל תראה את זה בלי חולצה, תבדוק, כי תתן ביקורת אמיתית. יאללה. 5 מתוך 5. אימא'לה, איזה יופי. תראה, נו, עושה פול סטאק הזין הזה. איזה הגיוני. איזה הגיוני שיש בני אדם כאלה, אני לא מתאמן מה שלך בלב. אני לא רוצה לפגוש אותך יותר בחיים. עבוד! הנה, אני עושה גם פול אובר.
אנחנו הולכים להתקלח ביחד, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אחרי שהעיפו אותנו מהגולד בדי, גולד ג'ים, גולד בדי על הזין שלי. חזרנו לפה, עשינו אימון בן זונה, אימון טוב, סליחה. היה טוב, החדק. באמת היה טוב. נהנית? נהניתי. Give me 5. High 5. שימו סאב לערוץ ברגע זה.